בוקר טוב, תודה רבה למארגנים, תודה רבה לך, פרופסור קופל, על דבריך החשובים. מכובדיי, עמיתי, חבר הכנסת אוחנה, אמיר אוחנה, שנמצא איתנו, כל הנכבדים. אני דווקא רוצה לפתוח בכבוד האכסניה. במשך תקופה ארוכה, מפלגות הקואליציה וארגונים חוץ פרלמנטריים התנהגו בדיוק כמו שמן ומים. והייתה איזושהי מציאות שבה הקואליציה, השרים, מרכיבי הקואליציה היו יוזמים יוזמות, והגופים החוץ פרלמנטריים היו מסבירים למה היוזמות האלה אינן ראויות ואינן טובות. דרך אגב, אל תבין אותי לא נכון. בהתנהגות הזאת של שמן ומים יש גם משהו מאוד דמוקרטי, וקורט של ביקורת מן המגזר השלישי כלפי המגזר הראשון זה דבר שמאוד מקובל וגם מוצא חן בעיניי. אבל חוק יסוד הלאום, חוץ מכל שאר המשמעויות החשובות שלו, שלחלק התייחסת כבר, פרופסור קופל, הוא תוצאה של שינוי עמוק ביחסים האלה. הוא פרי של שיתוף פעולה הדוק בין נבחרי הציבור לבין מכוני המחקר וגופים נוספים. היה לחוק יסוד הלאום אורך נשימה של 3 כנסות וכמעט 10 שנות עבודה, כי היו לו ריאות חוץ פרלמנטריות חזקות שיזרימו לו אוויר גם כשהכנסת נקלעה לקושי נשימתי במעלה הדרך. זאת בשורה חשובה לתרבות הפוליטית שלנו, שלפורום קהלת וגם לגופים נוספים יש כאן בהחלט מניות זהב. אני מקווה שהדרך הזאת תמשיך להוליד הישגים חשובים כאלה, וכל הכבוד לכל אלה שהשתתפו בדיונים הרבים בכנסת. חבריי, מי שיושב כאן ודאי יודע שאחת הבעיות המפורסמות של הכנסת היא שמחוקקי ישראל לוקים בחיבה יתרה לחקיקה. עולים אצלנו לדיון יותר חוקים בקריאה טרומית מכל מדינה אחרת בעולם, וזו לאו דווקא תחרות שהייתי ממליץ לנצח בתמיד. אבל יש תכונה שמשותפת לרוב הגדול, הייתי אומר, של ההצעות האלה. אין עליהן הסכמה. כמעט בכל הצעה יש כאלה שתומכים ויש כאלה שמתנגדים. זה לא משנה אם היא בתחום ביטחוני, כלכלי, חברתי או תחום אחר. ברגע ההצבעה חלק מן הח"כים יניחו את האגודל על הכפתור האדום, חלק על הכפתור הירוק, וחלק, איך אמר אותו יושב ראש של עצרת האומות המאוחדות בכ"ט בנובמבר, "And those who abstain always know what to do." אז זאת תמיד המציאות בכנסת. אבל אני מודה ומתוודה שלגבי חוק הלאום, חוק יסוד הלאום, חשבתי שהמצב יהיה קצת שונה. חשבתי שעליו תהיה הסכמה חוצת מפלגות, לפחות באזורים הציוניים של המליאה. הרי מדובר בחוק שאם היו מקריאים אותו לגדולי ישראל, למשל בימי הביניים לרמב״ם או יהודה הלוי, הם היו, יסלחו לי על התיאור הזה, פשוט קופצים מרוב שמחה. הם כל כך רצו לחיות בארץ ישראל, הם היו מחבקים את החוק הזה בשתי ידיים. זה חוק שאם היו מביאים אותו בפני האבות המייסדים של הציונות, הרצל, ז'בוטינסקי, הם היו חותמים עליו אפילו בלי להסס. הרי להקמת מדינת לאום יהודית הם הקדישו את חייהם. הוכחה לאפשרות של רוב כזה משמעותי קיבלנו קצת בזמן ישיבות הוועדה, חבר הכנסת אמיר אוחנה הוביל את הוועדה הזאת, וגם בהצבעות במליאה. כשהיו הסתייגויות מטריסות כנגד החוק הזה,
הגענו, תקן אותי אם אני טועה, לרוב של 92-93 חברי כנסת להסיר את ההסתייגויות האלה. זה היה הפוטנציאל של חוק הלאום. אני לא באתי לחפש אשמים ולהפנות אצבע כלפי מישהו ולומר למה לא הגענו למצב הזה של 92-93 חברי כנסת. אבל אני מודה ומתוודה שמאוד צייר אותי שברגע ההצבעה בקריאה שלישית, ההצבעה המכרעת, הרוב היה משמעותי, היה רוב אבסולוטי של חברי כנסת, אבל שונה. קמו לחוק הזה מתנגדים רבים וקולניים בכנסת ומחוץ לה. על מה שיש בו ועל מה שאין בו. על זה שהוא מובן מאליו ועל זה שכל משפט בו הוא חידוש גמור. מצאו בו פשיזם, לאומנות וגזענות, הניפו מעליו גלריה שלמה של דגלים שחורים שמכריזים לא פחות על קץ הדמוקרטיה הישראלית. אבל האמת הפוכה ב-180 מעלות. אני יודע את זה דווקא כי גדלתי במדינה שבה כבוד האדם באמת נרמס, ברגל גסה, ושבה באמת היה כדאי לחשוש מעריצות הממשלה. בי אי אפשר לחשוד שאתן יד להרס הדמוקרטיה. אם הייתי צריך לסכם בקצרה את חוק יסוד הלאום, הייתי אומר שהוא ניתוח ראשון מסוגו להשתלת רגל. עד היום המפעל החוקתי של מדינת ישראל צלה על רגל אחת, הרגל הדמוקרטית. זאת רגל חשובה מאוד, מרכזית מאוד אם יש רגל מרכזית. אין שום ויכוח שבלעדיה אי אפשר ללכת. אבל, וזה הדבר החשוב, גם אם נשארים רק עם רגל אחת, קשה מאוד ללכת. חוק יסוד הלאום הוסיף לנו את הרגל החוקתית החסרה, היהודית, וסוף סוף העמיד את הקורפוס של חוקי היסוד במדינת ישראל על שתי הרגליים. האם נפגעת בכך במשהו, נפגעות בכך במשהו זכויות היסוד של האדם בישראל כפי שנקבעו בעקרונות חוק יסוד כבוד האדם וחירותו? כמובן שלא. האם הרגל החדשה מכשילה איכשהו את ההכרה בערך האדם בקדושת חייו בהיותו בן חורין? בעיניי ממש לא. חוק יסוד הלאום לא מחליף ולא סותר את חוקי היסוד הקודמים. הוא נוסף להם. הוא ביטוי לרצונו של עם שחזר למולדתו, חידש בה את הריבונות הלאומית שלו, ובאיחור ניכר קבע לעצמו בחוק יסוד את העקרונות שלו, את המשימות החשובות שלו, את הזהות שלו. בלי להדיר, בלי לפגוע בשום זכות, בלי להפנות אף אזרח, אבל גם בלי להתבייש בערכי היסוד שלנו, ובלי לטשטש את המורשת ההיסטורית שלנו. האם יש דבר דמוקרטי מזה? בתור יושב ראש הכנסת, חשוב לי גם להדגיש שהחוק הזה הוא סימן לתקינות פעילות הכנסת שלנו. לא העברנו אותו כגנבים בלילה ברוב זעום ובהתעלמות מהשיח הציבורי. העברנו אותו אחרי שנים של שיח ציבורי ער ורחב. העברנו אותו אחרי שוועדה מיוחדת בראשות חבר הכנסת אמיר אוחנה, שהוקמה כדי לקדם אותו, ישבה שבעה נקיים על כל מילה ומילה. העברנו אותו לא לפני שברגע האחרון הכנסת עוד הקשיבה לקשיים שעלו ממגזרים שונים לגבי הנוסח הסופי, ולקחה לצומת ליבה גם את הערותיו של נשיא המדינה. לא הייתי מתפאר בתעודת הכבוד הזו שמגיעה לכנסת אם חוק יסוד הלאום לא היה עומד עכשיו לפתחו של בגץ, ואם בגץ לא היה דוגל בביטול חוקים דווקא מתוך הרצון לעזור במרכאות לכנסת ולחזק, לצערי עוד פעם במרכאות אותה. את הדוקטרינה הישנה והטובה שדיברה על איזונים ובלמים החליפה תורה משפטית חדשה שאפשר לקרוא לה חיזוקים וקשרים.
התורה הזו רואה את תפקיד בית המשפט לעזור לכנסת למלא את תפקידה. נשמע לי קצת עולם הפוך, אבל זאת המציאות המשפטית היום בישראל. גם כאן הרשה לעצמי לצטט את נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק. לפני 10.5 שנים ברק אמר בכנס של לשכת עורכי הדין כי, ואני מצטט, ביקורת שיפוטית על חוקתיות החוק אינה פוגעת במחוקק. נהפוך הוא, יש בה כדי לחזק את כוחו ולהגביר את האמון בו. המשפט הזה בשל עצמו הוא משפט שאני בהחלט יכול לקבל. ביקורת היא תמיד טובה, וכידוע אור השמש השלם משפט. אבל התיאוריה המעגלית הזו הפכה בתקופה האחרונה לפרקטיקה ישירה מאוד. כאשר אדם שאני מאוד מעריך ואומר את הדברים האלה לא מן השפה אל החוץ, השופט לשעבר אליקים רובינשטיין, קבע התראת בטלות בעניין התקציב הדו-שנתי, הוא ציין שהתערבות בית המשפט אינה פוגעת בכנסת, אלא מכוונת, ואני מצטט, לחזקה ולהגן עליה מפני זילות עבודתה החיונית, החשובה וההכרחית במשטר הישראלי. על אותה תפיסה בדיוק נשען גם ביטולו של חוק מס דירה שלישית בשנה שעברה. אז כבוד השופט נועם סולברג אמר, ואני מצטט, שביקורת שיפוטית על הליכי החקיקה אינה לעומתית כלפי הכנסת, היא בעדה. ואין בכך משום פגיעה בריבונותה של הרשות המחוקקת. אדרבה, יש בה הגנה על כוחה והבטחת עצמאותה לחוקק. סוף ציטוט. במקרה הזה, אני עצמי, אני מדבר על המקרה הספציפי, הוצאתי מכתב ובו ביקשתי מוועדת הכספים לדון שוב בהצעת החוק, כי היה לי ברור שהדיון היה, איך נגיד את זה, מהיר מדי. אבל הוועדה לא עשתה כבקשתי. אמרו לי אחר כך, הנה תראה, אם אפילו היושב ראש לא יכול לעשות כלום, זה אומר שהכנסת לא יודעת להסתדר לבד, והיא חייבת את בית המשפט לימינה. אבל זאת טעות אופטית. בהחלט הייתי יכול. זו הייתה ההחלטה שלי לא להפעיל יותר לחץ. בסמכותי כיושב ראש הכנסת היה גם להחליט לא להעלות את החוק להצבעה במליאה בכלל. אבל במסגרת השיקולים הרחבים שלי כיושב ראש כנסת, הכרעתי בסופו של דבר להניח למצב כפי שאושר בוועדה. איך אפשר להגיד שביטול משפטי כפוי של השיקולים של יושב ראש הכנסת מחזק את הכנסת? מרוב התערבויות בעד הכנסת, אנחנו מתמודדים היום עם מציאות שבה יש מי שבכלל מעלה על הדעת את ביטולו של חוק יסוד על ידי בית המשפט העליון. אבל אם יש דבר שחוק יסוד הלאום הוכיח, הוא שהכנסת לא צריכה שידאגו לה. היא יכולה לדאוג לעצמה. היא מקבלת את ההחלטות החשובות ביותר מתוך מודעות מלאה להשלכות שנועות מהן. היא מסרטטת את המשך דרכה של ישראל מתוך אחריות ציבורית מלאה ומתוך סמכות ציבורית מלאה. רק עליה מוטלת האחריות על כך, רק לה נתונה הסמכות הזאת. זה כוחה של הדמוקרטיה, ואבוי אם הוא ינטל מאיתנו, גם אם מתוך כוונה לחזק את אותה דמוקרטיה. זה לא שהכנסת סיימה את רשימת המטלות שלה, ממש לא. אנחנו צריכים להמשיך לעבות את המפעל החוקתי ולהוסיף לו עוד רגליים. אנחנו צריכים סוף סוף להגיע להסכמה לגבי פסקת ההתגברות שהיא תהיה גם אפקטיבית. אנחנו בו בזמן צריכים לדאוג שלחברי הכנסת יהיו מספיק כלי פיקוח ומעקב על פעולות הממשלה. גם מן הממשלה הכנסת צריכה להיות עצמאית. אבל אלו משימות של הכנסת. מה שיחזק אותה יותר מכל הוא החופש המקסימלי לטפל בהן, כמו שהיא רואה לנכון, כמו שהציבור הישראלי
רואה לנכון. בדיוק כמו שפעלנו בנושא חוק יסוד הלאום, מרגעי החשיבה הראשונים ועד סיום הקריאה השלישית, לתפארת הכנסת ולדעתי גם לתפארת מדינת ישראל. תודה רבה על יוזמתכם ואני מאחל לכם דיונים פוריים.